מאחורי השגרה השקטה של בתי הקפה בתל אביב מתנהל בחודשים האחרונים מאבק שעלול לשנות את כללי המשחק בענף המסעדנות. בגדול מה שרצינו לעשות זה כאילו להסדיר את ה... את כל מה שקשור בתנאים הסוציאליים, כל מה שקשור בהפרשות לפנסיה, אישים במחלה, אישים בחופשה, כל הדברים האלה. עובדי רשת קפה נוער בתל אביב, המלצרים, הטבחים, הברמנים, רצו בסך הכל להתאגד ולהסדיר את תנאי העבודה שלהם, אלא שבהנהלה, כך לטענת העובדים, פחות אהבו את הרעיון. פעם התחלנו כאילו בשש משמרות בשבוע פחות או יותר, נגיד, אני ועדים, אני יכול להגיד את זה. לאט לאט, כשפתאום נהיה סכסוך עבודה לפני כמה חודשים, הם הורידו לנו את זה לארבע למינימום. עכשיו אנחנו עומדים על שתי משמרות בשבוע. ואחרי הקיצוץ במשמרות לחברי הוועד והניסיונות לפרק את ההתאגדות, בכינוס העובדים האחרון, ההנהלה כבר מאיימת, ניקח את הטיפים. אתם כולכם, מבחינתי, חציתם את כל הבעדיים שלי, זה כבר לא יהיה כנראה בעדיים שלכם. ואני מודיע לכם את זה היום רשמים, שמי מחר, אין יותר טיפים באשראי, כל הטיפים באשראי נכנסים לתוך הקופה. אתם תקבלו את התלוש שלכם על פי שכר מינימום. יהיה חסר כסף, כי החליטו להגיד לאנשים שאתם לא מקבלים, לא יודעת מה, מספיק או וכדומה, אז אני אקח גם המזומן. יש פה ניסיון להפחדה, ניסיון ממש קשה להפחיד אותנו, להגיד שהסדרות השמה. ברוב בתי הקפה והמסעדות, מסקורות המלצרים ועובדים אחרים משולמות באמצעות הטיפים. חלק מהמסקורת משולם ומדווח בתלוש המסקורת, פעמים רבות בשכר מינימום, ושאר המסקורת במזומן. הזכויות הסוציאליות כמו פנסיה, דמי הבראה וימי מחלה, מחושבות על פי תלוש השכר הנמוך. כך שמלצר יכול להסתכל 40 שקלים לשעה בטיפים, אבל הזכויות שלו מחושבות על פי 26 שקלים משעת עבודה. כל עסק מחליט לעצמו מה הנוהל שלו לגבי הטיפים. בפועל צריך להגיד שהרבה מהמסעדות נהנות מהמצב הזה. הם כאילו יש מבחינת עמוד עוד איזושהי הכנסה, שעוזרת להן לממן את השכר שהם אמורים להוציא מתוכם לעובדים. אז ברור שהמסעדות נלחצים מזה. מנסים לפרק אותנו! עיניהם של כלל בעלי המסעדות נשואות עכשיו למאבק הזה. הסכם קיבוצי בבית הקפה נוער עלול לשנות את הכללים בעבור כולם. אני חושב שזה לא מאבק של עובדים, זה מאבק של ההסתדרות. ההסתדרות זה גוף שפועל בבריונות נגד קפה נוער, נגד אנשים שהם עסקים קטנים, שהקימו את העסק הזה בעמל כפיהם במשך 20 שנה, והולכת ופשוט הורסת להם את זה בבריונות שלא תאמן. נכון להיום אין אף הסכם קיבוצי בענף בתי הקפה והמסעדות, מה שאומר שהקרב על הטיפים רק החל. אם זה